ממנה את ציפור הזהב לזמרת שולחן הלילה המלכותית. היא תישן בצידי השמאלי, ללמדכם שהיא קרובה לליבי באופן מיוחד. ועכשיו נשמע מה בפי זמרת החצר הוותיקה שלנו. ישיר הזמיר החי. הזמיר ישיר. ישיר הזמיר. הוא לא ישוב לשיר לפניכם, החלון היה פתוח והוא ברח ליער שלו. ברח? מתוך הארמון שלי. ואני כל כך אהבתי אותך. חבל על הדמעות, הוד קיסריותך. הטובה בשני הציפורים הרי נשארה לנו. נוצותיה זהב, עיניה יהלומים. אין לה לא לב ולא מצבי רוח, כי היא שרה על ברגים ועל גלגלים. ומאחר שאיננה יודעת לעוף, אין חשש שתברח לנו. אתה צודק, צ'ינג, כרגיל. ועכשיו... עכשיו אלך לישון, ואת זמרת שולחן הלילה הקיסרית אקח איתי למיטה. ואם תנדוד שנתי בלילות, היא תשיר בשבילי. מה זה היה? איפה המוזיקה? צ'ינק צ'אנק צ'או? מוזיקה, אורות, אורות! שמעתי את הקיסר קורא. מה פירוש קורא? אני צועק כבר שעה שלמה ואין קול ואין עונה. צ'ינק שכבתי לי במיטתי והאזנתי כמנהגי לשירת הזמיר, ופתאום טראק! משהו התפוצץ והשירה נדמה. ציפור הזהב שרה בשנה שעברה 2548 פעם. אפשר שחלתה. צ'ינג, רפא לי את הזמיר. קיסרי הרם, אין מה לעשות. הגלגלים השתפשפו. צ'ינג, צ'אנג, צ'או! הוד מלכותך. אתם מפוטרים! כל השלושה, גם צ'ינג וגם צ'אנג וגם צ'או. שר האוצר, התליין הראשי, הגנן הראשי, כולם. אתה רמאי, אתה בוגד. החוצה. קראו לרופאים, ההתרגשות הפתאומית פגע בליבו הרך של אדוננו. הוד מלכותו חולה, ואני חושש שמחלתו תהיה ממושכת.